מיסטר ספרינקלר היא חברה טכנולוגית פורצת דרך בתחום תיעוש מערכות אינסטלציה וכיבוי אש. התנופה הבלתי פוסקת בענף הבנייה מציבה אתגרים לוגיסטיים ותכנוניים בסדרי גודל חסרי תקדים. התכנון ההנדסי המקדים, המאפשר התאמת מערכות ברמת דיוק מרבית, הוא הכרחי, ומתאפשר תודות לשיטת הסמארט-טק פלנינג. סמארט-טק פלנינג, שתי מילים שהם תמצו את החזון שלנו. חדשנות שהפכה תהליך מורכב ומסורבל לפשוט וקל. תכנון הנדסי מוקדם של מערכות אינסטלציה וכיבוי האש הוא הגיים צ'יינג'ר של השיטה. צוות המהנדסים שלנו אחראי על יצירת פתרונות תכנון אופטימליים לפרויקט ומאפשר חיזוי וניטרול מוקדם של תקלות עתידיות. ככל שהתכנון המוקדם מפורט יותר, הפרויקט מדויק ואיכותי יותר. החוליה הבאה בתהליך היא הפיכת התכנון ההנדסי המוקדם לייצור מדויק של קיטים להרכבה. כל זה קורה כאן, על רצפת המפעל הייחודי, עם מיכון רובוטי ממוחשב מהמתקדמים בעולם. כך מושג הדיוק לכל אורכה של המערכת וחלקיה. כל שנותר לעשות בשטח הוא הרכבה פשוטה של מערכות הצנרת ללא מחברים וללא אביזרים מתקלים בין החלקים. קל, פשוט ומהיר. סמארט-טק פלנינג, 100% דיוק, 100% איכות, 0 תקלות עתידיות. מיסטר ספרינקלר, פיתוח טכנולוגיות צנרת.